2. היום אנו נראיין את אסתר מלכי. שם שני לאה, ואחר מכן נשמע דיווח מהשטח עם כתבתנו אורלי. אבל כרגע אנו מראיינים את אסתר. מה שלומך? הכל בסדר. איך את מרגישה? אני סבבה ומצוין. אוקיי, את מוכנה? כן, ברור. בטוח? כן, 100%. אוקיי, אם את מוכנה, אז בואי נתחיל. איך היה להילחם נגד יריחו? קשה, מעלב וכואב, אבל אני לא יודעת להגיד לך יותר מזה כי לא נלחמתי, אבל בסוף ניצחנו, אז זו שמחה גדולה. מי מהמשפחה שלך נלחם? מי שנלחם מהמשפחה שלי הם בעלי, שעדיין בחיים, הוא בן 147, והילד הבכור שלי בן 126 מחר. אוקיי, האם את יכולה לספר לי בקצרה מה היה כל הכיבוש הזה? וואו, נראה אם את זוכרת את זה. נזכר. הסתובבנו סביב חומת יריחו 7 פעמים, ובפעם השביעית, לפי דעתי זה היה נורא, 7 שופרות התחילו לנגן, ואז החומה נפלה וכולם התחילו להיכנס לעיר ולהילחם עד שניצחנו. בשבילי זה קצת עצוב, כי אחי מת והוא היה מלא שמחת חיים. טוב, אני לא אכנס לזה. אוקיי, היה מרתק ומענה, ועכשיו נשמע את כתבנו בשטח עם יהושע ורבקה. שלום יונית וגם לך אסתר. אנו פה נראיין את רבקה ואת יהושע, אבל קודם את יהושע, והנה השאלות. מה שלומך? הכל מצוין. איך אתה מרגיש? עייף אך מרוצה. האם אתה יכול לספר לי בקצרה מה היה ביריחו? מההתחלה עד הסוף. בסדר, אז בואו נתחיל. אז ככה, קודם תקשרתי עם אלוהים, ואחר כך הסתובבנו 7 פעמים סביב חומת העיר. עשינו הרבה רעש עד שחומת העיר נשברה. ואז נכנסנו לתוך העיר להילחם. אחרי שנלחמנו והרגנו את כולם, שתינו בירה וסודה לשתייה לאור השמחה. חזרה לאולפן. שלום, אנו מראיינים היום את רבקה, והנה השאלות. מה שלומך? אני נורא והיום, אני מוטשת מן המלחמה. איך את מרגישה? קצת יותר טוב מאתמול. מה את יכולה לספר לי בקצרה מה היה בכיבוש יריחו? מההתחלה עד הסוף. אוקיי. אז ככה, תנו לי להיזכר. אוקיי, נזכרתי. הסתובבנו סביב העיר, זה היה די מצחיק. הבן שלי התחיל לעשות קול של תרנגול שכולם תקעו בשפורות. ונכנסנו לעיר ואז נרדמתי, אז אני לא זוכרת. עכשיו אלייך יונית.